טוב, ערב טוב לכולם, אנחנו לומדים אדמו"ר אמצעי שערי אורה, פרק ע"ב, גימטריה חסד. קודם כל אנחנו קוראים ואחר כך מסבירים בעזרת השם יתברך, אחר כך יצטרפו עוד. אך מכל מקום עדיין יש להבין למה בחינת כתר מלכות לא היה על ידי המן, מאחר דקראו לו אלקה דל כיכולה. אמנם הנה ידוע שבחינת הקו החוט הוא שנמשך אחר בחינת הצמצום במקום פנוי, שנקרא חושך סתרו, והוא בחינת סתר להעלים עצמותו אינסוף. אבל לאחר הצמצום והחושך נאמר, מגלה עמוקות מיני חושך, והוא בחינת גילוי האור דקו הזה, שהוא בא מבחינת פנימיות ועצמותו אינסוף דווקא. ראינו שבחושך סתרו נאמר, אסתיר פניי, ואחר כך בא לידי גילוי בקו וחוט חולה. אם כן, אגב שבחינת צמצום זה הוא בחינת מקיף ועלם דאור הקו חולה, אבל שורשו של בחינת קו זה הוא למעלה מבחינת הצמצום הזה, והוא בחינת פנימיות דאור אינסוף חולה. משם נמשך שורש כנסת ישראל, שנקרא אסתר אסתיר פניי חולה. על כן כל שאינו בסתר פנים אינו מהם, כי הנה התעלם מהו תחילה ואחר כך מאיר חולה. והיינו בחינת כתר מלכות, כי בחינת מלכות דאין סוף, שמאיר על הקו אחר הצמצום הרי מתלבש בחינת לבוש ועלם חולה, מה שאין כן אור אין סוף עצמו, שלפני הצמצום, שמאיר, הוא בא בבחינת גילוי בקו כנל, שמשם נמשך האור על בחינת האתרה וכתר של גבי ראש דאק, שבחינת הקו חולה. ואף על פי שמבואר למעלה דלבוש מלכות מלביש על האתרה וכתר דאק או עריכן פנחולה, אבל שור בחינת המקיף דאתרה, מחר שנקרא כתר מלכות, הרי גם למעלה שורשו בחינת כתר דמלכות דאין סוף, והוא למעלה מבחינת לבוש מלכות דאין סוף, שמאיר אחר הצמצום בחינת מקיף על הקו חולה. ולפי זה אין כוח להיות ניתר כתר מלכות בראשו, רק על ידי ישראל דווקא מקדש שמך במסירות נפש, כמו נעשה בביטול הרצון של מעלה מן החוכמה, שבאור הקו חולה. וזהו מפני שישראל עלו במחשבה הפשוטה שלפני הצמצום, ואחר כך יצאו לידי גילוי בבחינת קו, שזהו בחינת פנימיות ועצמיות דאור אינסוף דווקא, כי חלק השם עמו ממש ישראל עם קרובו חולה. אשר אין שורש שם לאמן כלל וכלל, גם לאחר הבירוש נעשה בחינת הקדושה, כמו בחינת גבות הלב דרכי השם חולה, כי שורש אמן אינו מגיע רק בחינת מקיף די חיה, שהיא החוכמה, אבל לא במקיף די יחידה. כמו שכתוב במקום אחר, בעניין בבואה די בבואה לתלהו ולבונה הוא רק מקיף די חיה חולה. אבל בחינת אמיתת הביטול, מכל וכל די כנסת ישראל, הוא מגיע בחינת מקיף די יחידה של מעלה, איזה בחינת עין האמיתי, שאי אפשר לבוא לידי גילוי אור, להיות מבחינת כתר והטלה חולה, כי אם על ידי תכלית הביטול ולא על ידי בחינת יש וגסות כלל, כלל וכלל. ותכלית הביטול איננו אלא בישראל דווקא מצד שורשן בחינת רעצות ממש כנת. והיינו בהתרה שיתרה לו אמו במתן תורה דווקא, שאין כנסת ישראל שאמרו נעשה ונשמע על ידי נעשה נמשך מבחינת התרה ובחינת גולגלתה שהוא שורש המצוות כנל. ועל ידי ונשמע נמשך האור בבחינת מוחה סתימה, כמקור התורה כולה. שזהו כללות הכתר שנקרא התרה חמודה אור כולה, שמחבר עצמותו אין סוף למטה מטה. וזהו אשר נתן כתר מלכות בראשו נתן כבר, שזהו בזמן מתן תורה כמו שכתוב, קיבל היהודים את אשר החלו לעשות בזמן מתן תורה כנל ודל. טוב, זה פרק קשה, אבל בוא, לפני שנלמד אותו, נסביר כמה דברים במילים פשוטות שכל אחד ואחד מבין, על סמך מה שלמדנו בפרקים הקודמים. למדנו בפרקים הקודמים שאמן, יש שני אמן. יש אמן שהוא מזרע המלאק, שזה עניין של קליפת חוצפה, והעבודה היא לברר אותו ולהעלות אותו, ואמן אחרי הבירור, אמן אחרי הבירור זה ויגבה ליבו בדרכי השם, ונתנו בשיעורים הקודמים
דוגמאות לזה, והגבל ליבו בדרכי השם, שזה לא גאווה, זה קדושה. זה גם השם מלאך גאות לבש. והשאלה ששואל, וזה אחרי הבירור של אמן. וזה כל אחד מאחד מאיתנו צריך להגיע לזה, כי צריך לברר את החוצפה ולהגיע לויגבל דרכו בדרכי השם. זה עבודה שעלינו לעשות כל ימי חנינו על ידי העבודה על הענווה. עכשיו, אז הוא שואל עכשיו, אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, משיח בן יוסף של דורו, הוא שואל, יש להבין למה מבחינת כתר מלכות לא היה על ידי אמן. אז הוא יסביר לנו פה הרבה דברים בפנימיות התורה, אבל בפשטות מה שנפרט, זה למה זה לא היה על ידי אמן, אז זה פרק עין א' שלמדנו אתמול, ששם כתוב שמה שמגיעים על ידי הבירור של אמן של טומאה, של קליפה, להפוך אותו מאמן דקדושה, והגבל ליבו בדרכי השם, זה מגיע רק עד איזה בחינה, רק עד חיה, עד מקיף של החיה. יש לנו בנפש חמש דרגות, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, אז אפילו אם הצלחת לעבוד ולעשות את העבודה המופלאה והנפלאה, להפוך את החוצפה, להפוך את החוצפה של אמן לויגבל דרכו בדרכי השם, אז רק הגיע עד בחינת מקיף של חיה. זה מקום גבוה מאוד מאוד מאוד, אבל בכל אופן זה עדיין לא לתת כתר מלכות. אז עכשיו, מה זה לתת כתר מלכות, כביכול הקדוש ברוך הוא? לתת כתר מלכות, יש את זה בכל אחד ואחד מעם ישראל. זה בחינת היחידה שבנפש של כל אחד ואחד מישראל. ואיך מגיעים לדבר הזה? מה זה יחידה? מה זה עבודת היחידה בנפש? זה מסירות נפש, זאת אומרת, ערב טוב לכולם, גם לאנשי ירושלים. אז על ידי העבודה של מסירות נפש, ובמסירות יש נפש, יש כמה בחינות, יש להרג על קידוש השם ויש לחיות על קידוש השם. יש בזה כמה בחינות, ויש בחינה של מה זה מסירות נפש, מסירת הרצון. ויש בחינה של מסירות נפש, של מצווה שאם עושים אותה יכולים להיענש עליה. אז הבחינות האלו, אלו הבחינות של מסירות נפש, ויש עוד משהו שיגיד לנו פה בפרק, שלמה עם ישראל יכולים להגיע לבחינות הגבוהות האלה, כיוון שישראל עלו במחשבה, ואז הגויים לא יכולים להגיע לדרגה הזאת. ועוד דבר, שאנחנו הקדמנו נעשה לנשמה. יפה, כל הכבוד. אנחנו הקדמנו נעשה לנשמה. ואת זה למדנו כמה פרקים על הדבר הזה, של ההקדמה הזאת של נעשה לנשמה, זה פעל שעם ישראל יוכל להגיע בעבודת השם שלו מאוד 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 גבוה. אז למעשה סיכמנו את הפרק הזה, בכמה מילים יותר פשוטות, ועכשיו נתחיל ללמוד את זה ונראה את זה בלשון החסידות, איך זה הולך הדברים האלה. עכשיו נראה בלשון החסידות, אבל הנקודה פה היא ש על ידי, כאילו על ידי הבירור של אמן, אז מגיעים רק עד
מגיעים רק עד מקיף של חיה, ועל ידי עבודה של מסירות נפש, מגיעים למעלה זה שזה היחידה. עכשיו, מי זה המשיח? מי זה המשיח? היחידה הכללית של כל עם ישראל זה המשיח. היחידה הכללית של כל עם ישראל זה המשיח. וממה בנויה היחידה הכללית של כל עם ישראל? היא בנויה מהיחידה שלך, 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 של כל אחד ואחד מאיתנו, מיחידה של כל אחד ואחד מאיתנו, מזה בנוי היחידה הכללית של המשיח. זאת אומרת שכל אחד יראה את עצמו במשיח, בבחינת היחידה שלו, בבחינת המשיח הפרטי שלו, במשיח הכללי. זאת אומרת, במילים פשוטות, את עבודת מסירות הנפש שלך, אתה תראה במשיח. אז בואו נתחיל את הפרק. אז פחות או יותר הבנו על מה מדובר בפרק. פחות או יותר הבנו על מה מדובר בפרק. עכשיו נראה את זה בלשון החסידות, כמובן עם עומקים על גבי עומקים, זה לא פרק קל בכלל, אבל אם יש לנו את היסוד על מה מדובר פה, אז נבין את זה בעזרת השם. האם עד כאן כולם הבינו? או שיש שאלות שצריך להאריך ולהסביר? טוב, כשאין שאלות זה אומר או שהבינו הכל או שלא הבינו, לא, שהבינו לא כלום. בוא נניח שהבינו את הכל. כן, אז השאלה ששואלת אותנו אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, אז זה ככה. אך מכל מקום עדיין יש להבין למה בחינת כתר מלכות לא על ידי אמן. מי זה אמן? פה זה אמן שלפני הבירור. והמן שלפני הבירור זה קליפה, כמו שלמדנו בפרק עין, מאחר דקרולה, כן, זה חוצפה, נכון, זה קליפת חוצפה, המלאק, מאחר דקרולה לקדל קיה, הם קוראים לקדוש ברוך הוא אלוקי האלוקים, אבל למי הם קוראים אלוקים? לעצמם, זה עבודה זרה. הם קוראים לעצמם אלוקים, ומי זה האלוקי אלוקים? הקדוש ברוך הוא אלוקי האלוקים, כן. אז זה רק כאילו הוא רק במקיף עליהם. עכשיו, שימו נקודה, עובר לנושא אחר. שאחר כך יחבר את זה, אבל עכשיו זה עדיין, עכשיו זה נושא אחר. כן, הסיטרא אחרא מחשיבה את עצמה לאלוקות. צד אחר. אשימו נקודה ועכשיו הוא עובר, הם קוראים לקדוש ברוך הוא אלוקא דאלקיא, הם כאילו גם כן משהו, מציאות אלוקית, כאילו, והם קוראים לקדוש ברוך הוא אלוקא דאלקיא, אלוקי האלוקים. הבנו? ודאי שהם נותנים לו כבוד. הם אפילו יודעים שהוא בורא אותם, אבל הם ישות חזקה. מחשיבים את עצמם מאוד מאוד. הם קוראים לקדוש ברוך הוא אלוקא דאלקיא, אלוקי האלוקים. הם אלוקים אחרים. אסור לעבוד אלוקים. לא,
הם סיטרחה. הם לא דרגה אלוקית, יש בהם מעט מאוד אלוקות. יש בהם מעט, מעט, מעט מאוד אלוקים, אלוקות. טוב, עכשיו יש בהם ישות. הדבר העיקרי שלהם זה ישות. גייבן הוא חוצפה. אמנם הנה ידוע לבחינת הקו והחוט הוא שנמשך אחר בחינת הצמצום, למקום פנימי שנקרא חושך סיטרו. טוב. עכשיו, אמרנו שיש עצמות ומהות שזה הקדוש ברוך הוא. אחרי זה יש עצמות אור אינסוף שזה האור שהוא הוציא. אחרי זה אמרנו שיש חלל שהוא סילק את האור לצדדים. לא חלילה שיש מקום שאין הקדוש ברוך הוא עצמות ומהות. את האור הוא סילק ונשאר רושם. והקו נכנס לתוך הרושם ויחד עם הקו פעלו את העולמות, הקדוש ברוך הוא פעל דרך הקו והרושם את כל העולמות שיהיו, אדם קדמון, אצילות ואחרי זה בריאה יצירה עשייה. אז בחינת הצמצום למקום פנוי זה נקרא חושך סיטרו, שהוא מסתתר בתוך החושך, אבל על זה נתנו דוגמה, של איזה כוכב, נתנו חושך סיטרו? חור שחור, כל הכבוד. מה זה חור שחור? חור שחור זה כוכב שיש לו המון כוח כבידה. ואז כל כך הרבה יש לו כוח כבידה. שמש הפוך, היא מוציאה את האור שלה ויוצא החוצה. חור שחור הוא בולע את האור פנימה. אז אם אנחנו עומדים פה בכדור הארץ ומסתכלים בטלסקופ על חור שחור, לא רואים אותו, חור שחור. רק לפי חישובים יודעים שיש שם כוכב. אז למה לא רואים אותו? כי מה רואים בכוכב? את האור שלו, אבל מה קורה לאור של החור שחור? היות ויש כל כך כוח משיכה, אז יש כל כך הרבה כוח משיכה, אז במקום להוציא את זה החוץ, הוא מושך את האור פנימה. אז כלפי חוץ זה חושך, אבל כלפי פנימה זה... זה אור עצום. אז הצמצום במקום פנוי הוא מסתיר על העצמות אור אינסוף שלמעלה, שזה אור עצום. כאילו נשאב פנימה. האור כאילו נשאב פנימה. האם כולם הבינו? אז הצמצום במקום פנוי נקרא חושך סיטרו, כי האור, למדנו את זה באדמור האמצעי, האור עולה למעלה למקור שלו, לעצמות אור אינסוף. אז בעצמות אור אינסוף זה המון אור, אבל כלפי מטה זה כאילו צמצום, כאילו חושך סיטרו, מסתתר בחושך. ולמה זה? והוא בחינת סתר להעליל עצמות אור אינסוף. אבל אחרי הצמצום, מה קורה? אחרי הצמצום נכנס קו וחוט, קו של אור, נכנס קו של אור אינסוף. אז אחרי הצמצום זה מגלה עמוקות. מי זה המגלה העמוקות הזה? מגלה העמוקות זה הקו שלה, שהוא בא מעצמות אור אינסוף, והוא נכנס לתוך הצמצום, ועליו
נבנים כל העולמות, אדם קדמון, ועל האדם קדמון אצילות, ועל האצילות בריאה יצירה עשייה. הבנו? הבנו או לא הבנו? טוב. אז בוא נראה שהבנו. בוא נראה שהבנו. אני מסמן לכם, ואני שואל שאלה. והתשובה היא ב... התשובה היא בירוק. מי נקרא חושך סתרו? פה כתוב לכם דמקום פנוי, מי שלא מכיר את הראשי תיבות האלה. מי נקרא חושך סתרו? יפה, כל הכבוד. הצמצום דמקום פנוי, כל הכבוד. יופי. זה נקרא חושך סתרו. ועכשיו, ומי נקרא מגלה עמוקות? נכון, של, נכון מאוד. גילוי האור של מי? כל הכבוד, של הקו, כל הכבוד. יופי. אז בוא עכשיו נסביר במילים פשוטות. הרי חייב להיות צמצום. לא חייב, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה בדרכים אחרות, אבל בדרך שהוא עשה, אז חייב להיות צמצום. למה? כי אם הוא ייתן לנו את עצמותו אין סוף, כמו שהוא, בלי שום צמצום. אז מה כולנו נהיה? כל העולמות ואנחנו נהיה בכלל? או שמה יהיה? אם הוא ייתן בגילוי את עצמות, גילוי אור עצמות אור אינסוף, בכלל יהיה מציאות או שמה הכל יהיה? אם הוא ייתן את עצמות אור אינסוף, כולנו נהיה עצמות אור אינסוף. לא יהיה עולמות, ולא יהיה אצילות, ולא יהיה בריאה, ולא יהיה עשייה, ולא יהיה אני. לא יהיה כלום. לא, לא יתפוצץ, הכל יהיה עצמות. הכל יהיה עצמות, עצמות. לא יהיה, הכל יהיה עצמות. לא. הצמצום, הכלים השבורים, זה בא אחרי שהיה צמצום. אבל אם לא היה צמצום, אז הכל היה עצמות אור אינסוף, וזהו. עכשיו, אז הקדוש ברוך הוא, שזה עצמות ומהות, הוא עשה צמצום. מה זה? חושך סתרו, הוא בחינת סתר לעצמית, להסתיר עצמות אור אינסוף. למה? כי הוא רצה שאחר כך יהיו כלים, שיהיה עולמות, שיהיה אנשים שעושים בבחירה שלהם את המצוות, זה מה שהוא רצה. עכשיו, לתוך הצמצום הוא הכניס אור, אבל אור, אור הוא הכניס אור אינסוף, אבל אור אינסוף לא כמו שהוא לפני הצמצום, הרבה יותר... פחות בכמות, בוא נגיד את זה ככה, למרות שאי אפשר להגיד כמות על עצמתו אינסוף. אז הוא הכניס, אחרי הצמצום, הוא הכניס את הקו שנקרא גם חוט, ואז על זה, על הקו הזה נאמר מגלה עמוקות מיני חושך. מי זה החושך? חושך סתרו זה הצמצום. שקרה בחלל, חושך סתרו זה הצמצום שקרה בחלל. עכשיו לתוך, ושנשאר שם רשימו, עכשיו נכנס הקו שזה אור אינסוף, נכנס לתוך הרשימו, וביחד הם בונים את כל העולמות שיהיו למטה מזה. אז
ומגלה עמוקות מיני חושך. חושך סיטרון, חושך סיטרון. חושך סיטרו זה הצמצום. ומגלה עמוקות מני חושך זה הקו שנכנס לתוך, זה הקו שנכנס לתוך הצמצום. האם כולם הבינו? יפה, ברוך השם, נפלא מאוד. יפה. עכשיו, מאיפה בא הקו? מאיפה בא הקו? אז הנה עכשיו יהיה כתוב לנו, שהוא בא מבחינת פנימיות ועצמותו אינסוף דווקא. אז אמרנו את זה, נכון? מאיפה בא הקו שנכנס לתוך הצמצום ופוגע ברושם ואחרי זה נבנים עולמות מזה? מפנימיות עצמותו אינסוף. הבנו או לא הבנו? להסביר במילים פשוטות או שהבנו? בוא נסביר. יש את הקדוש ברוך הוא, לפני כל הבריאה, לפני השתלשלות, עכשיו תבינו לא רק מילולית. יש את הקדוש ברוך הוא לפני שהיה בריאה, לפני שהיה השתלשלות, לפני שהיה אור אפילו. איך קוראים לקדוש ברוך הוא? שתי מילים. שרק הוא מכיר את המהות שלו, איך קוראים לזה? איך קוראים לו לקדוש ברוך הוא שרק הוא מכיר את המהות? את לא, אור זה כבר אחר כך. אור זה כבר, עוד אין אור, את. עצמות ומהות, יפה. הקדוש ברוך הוא כמו שהוא, לפני הבריאה ואחרי הבריאה ובתוך הבריאה זה עצמות ומהות. האם יש איזשהו שינוי בעצמות ומהות לפני שהוציא את העולמות, אחרי שהוציא את העולמות, בזמן שהוציא את העולמות, בזמן שיש עולמות? בעצמות ומהות אין שום שינוי. עכשיו, עצמות ומהות, שזה הקדוש ברוך הוא, שרק הוא מכיר את עצמות ומהות, אפילו לא משה רבנו, אפילו לא רבי שמעון בר יוחאי, קודש הקודשים. עצמות ומהות זה רק עצמות ומהות. מכיר. הוא רק הוא יודע את מהותו. עצמות ומהות, רק הוא יודע את עצמותו ומהותו. עכשיו. כדי לברוא עולמות, הוא צריך לעשות משהו. אם לא, זה רק עצמות ומהות ואין כלום, נכון או לא? אז מה הוא עשה? דבר ראשון, הוא הוציא אור. מה הדוגמה לזה בעולם שלנו? השמש. יפה, הוא הוציא את אור אינסוף, נכון. וקוראים לזה גם עצמות אור אינסוף, זה לא עצמות ומהות, זה עצמות אור אינסוף. אז עכשיו, כמו השמש, יש את השמש, יש את גוף השמש, ויש את השמש שמוציאה את האור, ויש את האור שמגיע אלינו. אז היא מוציאה אור. זה כבר לא מאור. מאור זה מי שמוציא את השמש. אור זה מה שיצא מהשמש. עכשיו, מה שמגיע אליי פה בחלון ונכנס לי, זה רק זיו וירה מהשמש, משהו פצפון מהשמש, שלא ביחס בכלל.
אז עצמות אור אינסוף מה עשה? עצמות ומהות מה עשה? הוציא את עצמות אור אינסוף. בסדר לכולם? עוד לא היינו, עוד לא היינו. היום זה אלינו, אבל אז בהתחלה, בכלל לא היה עולמות, לא היה אצילות, לא בריאה, לא יצירה, לא עשייה, לא אנחנו, לא היינו כלום. רק היה עצמות ומהות, ועוד לא היה בריאה אפילו. אחר כך, תכף תשמעו אחרי זה איך נהיה בריאה. עדיין אין בריאה. יש עצמות ומהות, בהתחלה יש רק עצמות ומהות. שלב, כל השלבים זה עצמות ומהות. עבר, הווה ויהיה, לפני הוצאת האור. אחרי הוצאת האור זה רק עצמות ומהות. אחרי זה עוד אין בריאה. הוא הוציא את האור. עד כאן ברור לכולם, אז עכשיו מה יש? כאילו מה יש, כי הכל זה עצמות ומהות. אז עכשיו יש עצמות ומהות ועצמות אור אין סוף, האור שהוא הוציא. עד כאן ברור לכולם? גם לנבחרת של לוס אנג'לס. אז מה יש לנו עכשיו? יש לנו עצמות ומהות, שזהו, גם לנבחרת של באשר, לזה, לסיירת גמלים. אז יש לנו עצמות ומהות, יש לנו עצמות ומהות, ויש לנו עצמות ומהות, עצמות אור אינסוף, אור אינסוף. יפה, אז כל הכבוד, אז הנה מסיירת גמלים מודיעים לנו שזה מאור ואור, בדיוק זה ככה, ברוך השם. כן, אז לא, אני לא צוחק, בצבא יש סיירת גמלים, יש יחידה, אתם יכולים לעשות גוגל על זה, יש יחידה שנקראת סיירת גמלים, היא בדרום, היא בגבול סיני, יש יחידה כזאת. טוב, עכשיו, יפה. יפה. יפה, הנה אתם רואים? רק דיברנו, והנה בהשגחה פרטית, יש פה מישהו ששירת בסיירת גמלים, בנחל ים. נחל ים היום זה, נתנו את זה לפלסטינים. הארורים. אז ראיתם איזה השגחה פרטית? ראיתם איזה השגחה פרטית? זו יחידה יחסית קטנה, ושמישהו מהשיעור שלנו יהיה מהיחידה הזאת, זה פלא גדול. עכשיו מה יש לנו? עכשיו יש לנו עצמות ומהות, שזה הקדוש ברוך הוא, והוא כבר הוציא את הוא כבר הוציא אור. האור הזה נקרא עצמות אור אינסוף או אור אינסוף. עד כאן כולם ברור? עכשיו, כדי שיהיה מציאות, אם הוא לא יעשה צמצום, הוא יכל לעשות מה שהוא רוצה, הקדוש ברוך הוא. אבל הוא החליט בדרך הזאת לעשות. מה הוא החליט? הוא החליט לעשות צמצום. כי אם הוא לא עושה צמצום, אז הכל זה או עצמות ומהות, או אור אינסוף, או עצמות אור אינסוף, זהו. כן או לא? אז עכשיו הוא עושה צמצום. איך קוראים לצמצום? נכון, חכו, לפני החלל הפנוי.
אז הוא עשה בצמצום, איפה הוא עשה את הצמצום? בעצמותו מהות, חס ושלום, או באור, רגע, חכו, אתם הולכים קדימה, חכו. הוא עשה את הצמצום באור, לא במאור, הוא עשה את הצמצום באור. ובצמצום הזה הוא פינה את האור, לא את העצמות. העצמות נמצא בכל מקום, גם במקום של החלל וגם במקום של הצמצום, העצמות לא השתנה. הוא עשה, השתבח שמו לעד, הוא עשה את המקום של החלל, שזה סילוק האור לצדדים, ואז נשאר הרשימו, רשימה, כמו חותמת, ואז נשאר הרשימה של החותמת על הדף. כן או לא? איך קוראים למקום הזה של של החלל והצמצום? חכו, אתם רצים קדימה. חכו. אתם אומרים נכון, אבל אתם כבר בשלב הבא, שלב אחד אחורה. קוראים לזה ישת חושך סיטרו. איך קוראים לצמצום שבחלל? שבמקום פנוי, חלל ומקום פנוי זה אותו דבר. ישת חושך סיטרו. ואז כדי שתזכרו את זה, איזה דוגמה של כוכב נתנו פה בעולם הזה? חור שחור, כל הכבוד. מה זה חור שחור? מה, יש חור והוא שחור? לא. זה אם עומדים בכדור הארץ. ומסתכלים עם טלסקופ על הכוכב הזה, לא רואים כלום. למה? שחור, חור. על פי חישובים מתמטיים רואים שיש שם כוכב. מה קרה לאור של הכוכב הזה? זהו, הלך, הוא נבלע לתוכו, כי יש לו כל כך הרבה כוח משיכה, פי מי יודע כמה מכדור הארץ. לדוגמה, על הירח יש 1 חלקי 6 מכדור הארץ כוח משיכה, לכן מי שקופץ, אם אתה קופץ מטר פה, בכדור הארץ, אתה קופץ מטר, כמה אתה תקפוץ באותו כוח על הירח? 6 מטר. אבל בחור שחור, אם מי שינסה לקפוץ, לאן הוא יקפוץ? הוא יקפוץ פנימה, הוא יימשך פנימה. כי אין להם את ההתנגדות פה. אז בחור שחור האור נמשך פנימה, אז בפנים זה בחור שחור, בפנים זה אור או חושך, בתוך החור שחור זה אור או חושך, זה המון אור, זה המון אור. עכשיו, אז הצמצום נקרא ישת חושך סיטרו, ואיזה אור הוא מסתיר? כן. עצמות אור אינסוף. אז בפנים, בתוך החלל, למעלה מהחלל האור של החלל נשאב חזרה כאילו כלפי אור אינסוף, שם זה מלא אור, זה אינסוף אור, כן? עד כאן כולם הבינו? עכשיו, לתוך המקום פנוי שזה החלל, מה נכנס? קו או חוט, קו או חוט. הקו הזה, מה המקור שלו? הנה, הסתכלו בירוק. אור אין סוף, כל הכבוד. כן. זה אור אין סוף. אז אני חושב שעכשיו אתם כבר ממש מתחילים להחזיק בראש את כל המבנה הנכון.
איך נקרא הקו, איך נקרא הקו שנכנס לתוך החלל פנוי ולתוך לתוך המקום פנוי והחלל? מגלה עמוקות. מגלה עמוקות, מאיפה? כתוב, מיני חושך. מגלה עמוקות, מיני חושך. מה זה המגלה עמוקות מיני חושך? זה הקו, הנה תראו שיהיה כתוב. אז הנה אתם, מגלה עמוקות, שהוא מגלה מה עמוק יותר מה... הוא מגלה מה עמוק יותר מהחלל פנוי, מה עמוק יותר מהחלל פנוי, אורן סוף. הקו, הקו. אז הנה תראו, בדיוק מה שאמרתם, בול מה שיהיה כתוב עכשיו. והוא בחינת גילוי האור דקו הזה, שהוא בא מבחינת פנימיות ועצמות אור אינסוף. אז זאת אומרת, שנכנס קו לתוך, כאילו לתוך החור שחור, כן? על מנת להעיר אותו. הוא נכנס לתוכו. ועל הקו הזה, נכון, השם שלו זה מגלה עמוקות מיני חושך. השם של הקו זה מגלה עמוקות מיני חושך. ועל הקו הזה ייבנה אחר כך, אז זאת אומרת, עד איפה מגיע הקו? הוא מגיע עד סוף העשייה. עליו ייבנה אדם קדמון, על האדם קדמון ייבנה אצילות, עליו ייבנה בריאה, עליו יבנה יצירה, עליו יבנה עשייה. אז יוצא שהקו מגיע עד סוף העשייה, וזהו. ומצד שני זה כאילו עדיין חלל פנוי. מבינים או לא? נראה לי שאחרי הקטע הזה אתם מבינים את הדברים הרבה הרבה יותר טוב. אלא אם כן אתם רוצים... יפה, הקו זה מגלה עמוקות מיני חושך. למה? כי הוא מביא, כאילו הוא עובר את החלל, לא את כל החלל, חלק מהחלל, אבל הוא עולה מעל החלל, מעל המקום פנוי, והוא מביא מאור אין סוף עכשיו לתוך החלל. ואז הוא מאיר. כי החלל זה ישת חושך סתרו, שהוא מסתיר על האור. מגלה עמוקות מיני חושך, זה הקו שנכנס לתוך החלל, ואז הוא מגלה. נכון, נכון מאוד. בסדר, יותר טוב או שעוד פעם נחזור? נכון, נכון. החלל זה כאילו חושך, ישת חושך סתרו, ולתוכו נכנס קו שזה אור, אין סוף. אז האור מגלה עמוקות מיני חושך. תוך החושך הוא מגלה את האור אין סוף שלפני החלל. בסדר או לא? זה הפרק, זה בדיוק הפרק. ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם.
ברוך השם. טוב. והיינו, זה עדיין לפני ההשתלשלות, זה עדיין לפני סדר ההשתלשלות. כל זה עדיין לפני סדר ההשתלשלות. ואין שבחושך סתרו, מי זה חושך סתרו? זה החלל פנוי. נאמר אסתיר פניי, מי זה אסתיר פניי? אור אינסוף, או עצמות אור אינסוף, זה אותו דבר. נכון, על זה נבנה את ההשתלשלות, נכון מאוד, נכון מאוד. כן, נכון. והיינו שבחושך סתרו נאמר אסתיר פניי, מי זה אסתיר פניי? אור אינסוף. אז בחושך סתרו החלל, הצמצום מסתיר על אור אינסוף, שזה אסתיר פניי. כן, אסתיר זה הצמצום, בדיוק, כל הכבוד. אסתיר זה הצמצום. אבל זה אסתיר בחושך סתרו, אז מי זה חושך סתרו? זה החלל פנוי. איך נעשה חלל פנוי? זה הצמצום. זה הצמצום, בטח. החלל נעשה על ידי הצמצום. אז בהתחלה יש גילוי עצום, אחר כך יש הסתר, אחרי זה שוב גילוי על ידי הקו. כולם מבינים? כן. אחרי זה יהיה, בהתחלה יש גילוי אור אינסוף, אחר כך יש צמצום וחלל, ישת חושך סתרו, ואחרי זה נהיה שוב גילוי, אבל גילוי מצומצם על ידי הקו. לא כל האור אינסוף, אלא רק קו מאור אינסוף. אז הנה תראו שזה מה שיהיה כתוב פה עכשיו. ואחר כך בא לידי גילוי בקו וחוט חולה. כן, כן, כל דרגה יש הסתר בגילוי. ואם כן, הגם שבחינת צמצום זהו בחינת מקיף ועלם דאור הקו חולה, אבל שורשו של בחינת קו זהו למעלה מבחינת הצמצום הזהו בחינת פנימיות דאינסוף. ומשם נמשך שורש כנסת ישראל שנשקרא אסתר אסתיר פני חולה. אז מה הולך פה? בוא תראו דבר פלא. מאיפה ישראל? פנימיות אור אינסוף. משם נמשך שורש כנסת ישראל. מי זה כנסת ישראל? זה השכינה. זה מי זה כנסת ישראל? כנסת ישראל זה השכינה. נכון, אחרי זה זה יהיה מלכות של אצילות, אבל עכשיו עולים למעלה הרבה מאוד, מה שאמרתם זה נכון, זה כללות נשמות ישראל. אז איפה זה ישראל עלו במחשבה, אז מה זה? זה בחינת פנימיות אור אינסוף. ומשם נמשך שורש כנסת ישראל, אחרי זה זה כשיהיה הצילות, אז זה יהיה המלכות דה הצילות. פה עוד אין עולם הצילות. מה שמדברים פה זה עוד אין עולם הצילות. אחרי זה שזה ירד למטה ויהיה כבר עולם הצילות, פה עוד אין עדיין עולם הצילות. פה זה עוד לא הציל את עולם הצילות. אז מה זה? זה רק השורש של מה שיהיה אחרי זה, מלכות הצילות של כנסת ישראל, כמו שזה באור אינסוף.
למה הוא עולה לנו כל כך גבוה? כי מה, איך הוא פתח את השאלה? למה אמן לא יכול לתת כתר למלך? אז הוא הסביר לנו, או יסביר לנו בפרק הזה, שאמן אחרי הבירור, אמן שלפני הבירור זה קליפה, אבל אמן שאחרי הבירור הוא יכול להגיע רק עד בחינת מה כבדי חיה. אבל ישראל שאלו במחשבה, והם מעצמות אור אינסוף, אז הם יכולים, על ידי היחידה שבנפש, ועל ידי נעשה ונשמע, הם יכולים לתת כתר מלכות. וזה רק שורש ישראל, יפה, כל הכבוד. הגויים לא יכולים להגיע לדרגות כאלה. אז גם אמן שאחרי הבירור, עד מה כפדי חיה, לא יגיע לכתר מלכות. אז לכן זה, הוא עושה לנו פה למעשה הלוך ושוב. הלוך זה מסביר לנו איפה השורש של ישראל, ואז יהיה לנו ברור אחר כך למה רק ישראל יכולים לתת כתר מלכות. כתר מלכות זה לעשות לה השם יתברך דירה בתחתונים, על ידי העבודה של נעשה ונשמע, ועל ידי העבודה של מסירות נפש. זה יהיה כתוב בהמשך. תורה ומצוות, כן. זה יהיה כתוב בהמשך. כתר ייתנו לך. מה הכתר שעם ישראל נותן לקדוש ברוך הוא? איזה כתר אנחנו נותנים לו? תורה ומצוות. כן, נכון, נכון, נכון מאוד. אז נראה לי שאחרי השיעור היום, שזה אחרי 1,000 שיעורים, ורק פה זה 72 פרקים, אז הדברים נראים כבר יותר ברורים. כן, נכון. כן. אז מאיפה נמשך שורש כנסת ישראל? למעלה מהצמצום, אז אם עולים מהצמצום, זה פנימיות אור אינסוף. או, אתם כבר עונים עוד לפני. יפה, כל הכבוד, עניתם את התשובה הנכונה. מבחינת פנימיות אור אינסוף, שלפני הצמצום, שם זה השורש של כנסת ישראל. מי זה כנסת ישראל? אנחנו. כל אחד מאיתנו זה כנסת ישראל. עם ישראל. עכשיו, זה פלא מה שיכתב פה עכשיו. איך נקרא פנימיות אור אינסוף. אסתר אסתיר פניי, זה פלא. אבל אסתר אסתיר פניי זה רק הולך כלפי החוץ, אבל כלפי פנים. יש אסתר כלפי פנים. אין שום אסתר. אז שורש כנסתי... אז אתם רואים מה אנחנו לומדים? אנחנו לומדים אסתר. אסתר במרדכי, נכון? אז ראינו כבר כמה בחינות של אסתר. יפה, יפה. נכון, כל העניין של האסתר זה בשביל הגילוי. מה שאמרתם זה יהיה כתוב עוד מעט. יפה, אתם מקדימים את מה שאדמו"ר אמצעי קודש הקודשים מכתוב. כל העניין של האסתר, זה שאחרי זה יהיה גילוי. אבל האסתר הוא כאילו האלוקות מסתתרת, ואנחנו על ידי התורה והמצוות, על ידי זה שעושים להשם יתברך,
דירה בתחתונים, אז אנחנו עושים את הגילוי. עכשיו זה פלא גדול מה שאני הולך להגיד לכם. על כן, כל שנו בהסתר פנים אינו מהם. כל מי שלא בהסתר פנים הוא לא מעם ישראל. עכשיו, מה זה אסתר אסתיר? אסתר זה גלות. ואסתר אסתיר זה שואה. אז אם ככה מה יוצא? כל שאינו בהסתר פנים אינו מהם, יוצא שהשואה זה יהיה גילוי אדיר לעתיד לבוא. אסתר אסתיר זה כאילו שני אסתרים על השואה שהייתה בדור לפנינו. תסתכלו בירוק. על כן כל שאינו בהסתר פנים אינו מהם, אינו מעם ישראל. מה יוצא? יוצא שהשורש של השואה איפה הוא? אסתר אסתיר. כן, זה עוד עניין. אסתר אסתיר. אסתר אסתיר זה השורש הוא בעצמו תור אין סוף. אז יוצא שבזכות השואה לעתיד לבוא יהיה גילוי של עצמו תור אין סוף. יהיה גילוי שורש כנסת ישראל. אני מסביר איך זה מתקשר, תראו. אסתר פניי זה גלות. שני אסתרים, אסתר אסתיר זה שואה. כן, אבל אף אחד לא בדרגה הזאת. היה חורבן הבית, שהיה שם היום ונורא, היה חורבן הבית השני, היה גזרות תחתת, אבל אף אחד לא מגיע לדרגה של השואה. אז איך הגענו לשואה? אסתר פנים זה גלות. אסתר אסתיר, שני אסתרים, זה שואה. אבל מאיפה זה? ומשם נמשך שורש כנסת ישראל, שנקרא אסתר אסתיר פניי. נכון, אמת. הבנו או לא הבנו? אז מה זה, מה יתגלה לעתיד לבוא בגלל השואה? שורש כנסת ישראל שנקרא אסתר אסתיר. כמה זה עכשיו, אבל כמה שהחושך יותר גדול, מה יהיה אחרי זה? מה אמרנו? שהגילוי, יש אסתר בשביל הגילוי. אז כמה שהחושך יותר גדול, מה יקרה לגילוי? גילוי יותר גדול. אז מה החושך הכי גדול בהיסטוריה של העולם? השואה. אז מה יהיה הגילוי הכי גדול? בגאולה ומעלה. בגאולה ומעלה. מה יהיה בהמשך? בגלל האסתר אסתיר פניי, זה שורש כנסת ישראל, אז יהיה גילוי, המשיח ומעלה. אז יהיה גילוי, שורש כנסת ישראל. זה יהיה הרבה אחרי משיח. זה יהיה 50,000 יובלות אחרי משיח. אבל זה יהיה. ההתחלה של הגילוי זה משיח. ההתחלה של הגילוי זה משיח. בין משיח לתחיית המתים יש
שכתוב 40 שנה, יש תאריכים אחרים גם כן, אבל אחרי זה זה יהיה גילוי האלף. אחרי זה זה יהיה גילוי האלף השביעי, אחרי זה גילוי האלף השמיני, אחרי זה גילוי האלף התשיעי, אחרי זה גילוי האלף עשירי. אז בואו קצת ניתן לכם פרטים בזה. אני צריך למצוא את זה, אז אולי בשיעור אחר נגיד את זה. משהו שצריכים לדעת, שאדם קדמון זה עולם השכר. אז אם ככה, מה זה עולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה? זה עולמות העבודה. וגם עושה לכם, אני אומר עוד הפעם, מה זה אדם קדמון? עולם אדם קדמון, זה עולם השכר. ומה זה, מה זה עולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה? זה עולם העבודה. לא, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, זה עולם העבודה. אני, את מה שרצית להראות לכם, אני הרגע לא מצאתי, אני אראה לכם את זה פעם אחרת, בלי נדע. כי נתעלה מאור תחילה, ואחר כך מייחולה. מה קורה? יש אור אינסוף. אישי ישראל זה נשמות הצדיקים הענקיים שמלאך מיכאל מקריב אותם על מזבח של מעלה ומעלה אותם מגן עדן העליון לאצילות. מקריב, מקריב,
טוב. כי נתעלם האור תחילה, איזה אור נתעלם? אור שלמעלה מהחלל, שזה אור עצמות אור אינסוף, הוא מקריב את הנשמות של הצדיקים. זה בלי גוף אבל, זה, הם עולים לאצילות, הם עולים לביטול במציאות. אז כי נתעלם האור תחילה ואחר כך מאיר. איזה אור? האור שלפני הצמצום. איפה הוא מתעלם? בצמצום, שזה חלל פנוי, מקום פנוי וחלל. ואחר כך שוב מאיר, איך הוא מאיר? שנכנס הקו של אור אינסוף לתוך החלל במקום פנוי. כולם הבינו? הקו הוא בשביל מגלי עמוקות. מיני חושך. מקום פנוי וחלל זה אותו דבר. מקום פנוי שווה חלל. מקום פנוי שווה חלל. אני בהחלט חושב שכדאי מאוד, גם אלה שהיו בשיעור הזה, לחזור עליו. כי זה ייתן לכם יסודות מוצקים מאוד מאוד השיעור הזה. גם מי שהיה בשיעור הזה מאוד ממליץ לחזור עליו. ממש, אם תבינו את מה שדובר היום, זה אתם ממש שתים כבר בחומר. עכשיו, מי זה הבחינה הספציפית? אמרנו שאור אינסוף הוא זה שמאיר בקו. אבל מי הבחינה, יפה, עניתם עוד לפני. לא כתר מלכות, אתם קרובים, תכף תסתכלי. כן, כתר מלכות, כן, צודקים. מי הבחינה הספציפית שמאיר על הקו אחרי הצמצום? אז הנה עניתם עוד לפני ששאלתי, זה כתר מלכות. והיינו בחינת כתר מלכות, זאת אומרת ספירת הכתר של ספירת המלכות, של מי? של אור אינסוף, זה ספירות הגנוזות. יפה, מלכות דה אינסוף, כל הכבוד. כי בחינת מלכות דה אינסוף שמאיר על הקו אחר הצמצום. בואו נעשה לכם עוד פעם סדר, מההתחלה. במילים הכי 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 פשוטות. אבל באמת ההצעה שלי לשמוע את השיעור הזה עוד פעם או פעמיים, דווקא את השיעור הזה, וזה יעשה לכם סדר בצורה פלאית. אז בוא עוד פעם, במילים פשוטות, לא במילים של חסידות. בוא רגע נעשה סדר. אין עולמות, אין כלום, יש רק מי? עצמות ומהות. עצמות ומהות. עכשיו, עצמות ומהות התאווה, אנחנו לא יודעים מה זה התאווה בעצמות ומהות. התאווה שיהיה לו דירה בתחתונים. אז כדי שיהיה דירה בתחתונים, צריך שיהיה תחתונים. מי זה התחתונים? עם ישראל. בני ישראל.
כדי שיהיה דירה בתחתונים, צריך שיהיה מי שיעשה לו את זה. אז השלב הראשון שהוא עשה עצמות ומהות, הוא הוציא את אורנסוף. או עצמות אורנסוף זה בדיוק אותו דבר. כל הכבוד. אחרי עצמות, אז הוא כבר כאילו במשל מהמאור הוציא אור. ואז הוא עשה צמצום. איפה עשה צמצום? בעצמות ומהות, חס שלום, או באור? הוא עשה את זה באור. ועכשיו הוא לקח את האור הזה, וסילק את האור שלו לצדדים, אז כאילו עשה צמצום, כאילו עשה, מה זה הצמצום הזה? הוא עשה חלל פנוי? אני שוב פעם מדגיש לכם, מה זה החלל הפנוי הזה? עצמות ומהות נמצא שם או לא נמצא שם? נכון, זה נקרא ישת חושך שיחתו בדיוק. עצמות ומהות נמצא גם בחלל. מה, יש איזה מקום שאין עצמות ומהות? אין כזה דבר. אז הוא, במקום הצמצום נעשה צמצום שווה ענווה. אם אנחנו נחשוב שהצמצום זה ענווה, זה כבר יהיה יותר ברור לנו, מה הולך פה. והדוגמה שנתתי בשיעורים קודמים, זה יש משה רבנו, אבל משה רבנו ענב. אז יש משה רבנו, אין משה רבנו. מישהו ענב, הוא איננו לכאורה. הוא ביטול. הוא ביטול במציאות. אז אם הוא ביטול במציאות, אז הוא יש או אין? הוא יש, אבל אי אפשר לפגוע בביטול. אז צמצום שווה ענבה. עכשיו, אז הצמצום בתוך, אז מה, הוא עשה חלל, מקום פנוי, ואז נשאר שם רשימו. בתוך הרשימו נכנס קו שפוגע ברשימו, והקו והרשימו ביחד יוצרים את מה שלמטה, שזה אדם קדמון, שזה מגלה עמוקות. רגע, עוד לא הגענו למגלה עמוקות. מגלה עמוקות זה הקו, זה נכון, אבל איפה מתחיל הקו? מאיזה אור בנוי הקו, נכון, זה מגלה עמוקות, יפה. אז מאור אין סוף, לא, עוד אין אדם קדמון, אחרי זה ייבנה אדם קדמון על הקו הזה. אז מאור אין סוף נכנס קו, אבל זה לא כל האור אין סוף, עכשיו זה רק קו או חוט. עכשיו מאור אין סוף, אז זה האור אין סוף, אז הקו הזה הוא נקרא מגלה עמוקות מיני חושך. אני רצתי או שעכשיו ברור לכולם? גם לאחרים ברור. אחרי זה יבוא אדם קדמון, עוד אין אדם קדמון עדיין, אין אדם קדמון. אדם קדמון יבוא על הקו. אדם קדמון יתלבש על הקו, אצילות יתלבש על אדם קדמון, בריאה על אצילות, יצירה על בריאה ועשייה על יצירה. אז יוצא שאור הקו הוא מגיע עד סוף העשייה. אבל מתחתיו יש עדיין את החלל פנוי. אז עכשיו, לא מדבר בכללות, אלא עכשיו הוא נכנס לפרטות. לא אור אין סוף שנכנס, שזה הקו שנכנס לתוך הצמצום, שזה החלל, אלא הוא נותן לנו מקום ספציפי
באור אינסוף, שזה כתר מלכות, שזה בחינת מלכות דאינסוף. זאת אומרת, זה מלכות דאינסוף, זה מלכות של הצפירות הגנוזות, ואיפה במלכות הכתר שלה. אז עכשיו הוא כבר לא אמר לנו אור אינסוף, אלא אמר איפה באינסוף, איפה באינסוף, כתר מלכות, שזה מלכות דאינסוף. שהוא מאיר על הקו אחרי הצמצום. ואז אחרי שהוא מאיר לקו, אז הקו ממשיך את האור שלו למטה. בוא נתן לכם דוגמה לדבר הזה. בואו תראו, זה דווקא דוגמה טובה, שעלתה לי רק הרגע בראש. אתם נמצאים בחדר חשוך. אתם נמצאים בחדר חשוך, בחוץ יש שמש, אז אתם עושים חור בטריס, עגול, חור עגול בטריס, ומכניסים צינור, קו, מכניסים צינור לתוך החור בטריס, מה יוצא מסוף החור? מסוף הצינור? יצא אור. האור הוא אותו דבר כמו אור השמש? למה? האור שיוצא דרך הצינור זה לא האור לא אותו דבר כמו האור של השמש? כן, זה הרע, זה זיו. אבל זה ביחס לאור של השמש, האור שיוצא דרך הצינור, מה הוא יהיה? הוא יהיה מצומצם. נו, אז דוגמה טובה או לא? לא בעוצמה, נכון. זה בדיוק מה שרציתי לתת דוגמה, שזה צמצום, שזה צמצום. זה הקו. הצינור זה הקו. כן, זה רק זיו. אז דוגמה טובה או לא הצינור? בתוך הצינור יש אור? בתוך הצינור יש אור? עכשיו תראו עוד דבר פלא מה יקרה. אם אתם שמים את הצינור, הצינור נמשך לתוך חדר חשוך, עכשיו בתוך הצינור זה מוגבל האור, נכון? אבל מה יקרה מסוף הצינור? הוא יאיר רק את העיגול שהוא יפיל על הרצפה, או הוא יאיר גם יותר מזה? יותר. אבל מה שאמר, בתוך החדר, כן, בתוך חדר חשוך. אם האור שיצא, מה יקרה בסוף הצינור? מה הטבע של האור? את קחי פנס, צי החוצה בחושך, תאירי. הוא יאיר פס ישר לשמיים, או שהוא יאיר כמו קונוס? הוא יאיר כמו קונוס, נכון? ומה הפלא הוא? שכמה שהוא יתרחק יותר הקונוס גדל. בסדר, זה יאיר אור קטן, אבל זה יאיר אור קטן, אבל זה יאיר לא רק את הנקודה שתיפול, לא רק את העיגול שיפול על הרצפה, זה יאיר גם מסביב. כן או לא? למה זה שונה? תאירי עם פנס לתוך הצינור, מסוף הצינור יהיה קונוס או לא יהיה קונוס? אם תאירי עם פנס, לשמיים נהיה קונוס. אם קחי צינור, שימי בתוך פנס, שימי פנס בתוך צינור, כשיצא מהצד השני של הצינור, יהיה קונוס או לא יהיה קונוס? בטח שיהיה קונוס. הפנס עצמו בנוי שאפשר להגדיל ולהקטין את הקונוס שלו. אתה מרחיק את זה, אז הקונוס גדל. אתה מקרב את זה, הפוך, אתה מקרב את זה, הקונוס גדל, אתה מרחיק את זה, הקונוס קטן. אני מאוד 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 ממליץ לחזור על השיעור הזה.
כי אם הבנתם את השיעור הזה, אחרי זה אתם כבר לא מרחפים. אולי התרחפו בהבנה, אבל לא בבלבול. מאוד מאוד ממליץ לחזור על השיעור הזה. כן, ברוך השם, בטח, בטח. אבל פה זה יסודות, אלה יסודות שאם יודעים אותם, אז אחרי זה זה זורם. צר לי על אלה שנכנסים ושומעים כמה שורות, בורחים. כמה התמדה, יגעת ומצאת, תאמין. ממש, אתה מתחיל שיעור עם מלא אנשים, מצטמצם תמיד לשורש. אבל זה התמדה, מה זה? זה חומר של... אפילו אחד ועוד שתיים צריך ללמוד, אז חומר כזה לא צריך ללמוד, לא צריך להתייגע עליו. וגם שיש לך את הבסיס, ברגע שיש לך את הבסיס, אז אתה אפילו לומד אדמור האמצעי, זה יותר מובן, זה לא סינית. פעם ראשונה שמישהו שומע אדמור האמצעי, מה עושים אנשים? בורחים. אתם רואים את זה פה בשיעור. מתחיל שיעור עם 20 אנשים, שומעים כמה שורות, בורחים. חזן אמרו לנו, יגעת ומצאת, תאמין. צריך יגיעה, צריך יגיעה, נכון, צריך יגיע, בסדר, אבל גם המושגים האלה, כמו פרק הזה, שברגע שמתחיל כבר להתבהר, אז זה פותח לך, פשוט פותח לך. מה גמרא זה קל? גמרא זה קל. נכון שזה יותר קשה, אבל גמרא זה קל. אבל אחרי היום זה יותר ברור. אחרי היום הדברים יותר ברורים, אחרי השיעור היום. וההמלצה היא לחזור על השיעור של היום, כי, בסדר, יש פה עוד חומר. ברגע שתחזרו על הדברים, כן, עושים שרירים במוח. כתר מלכות. ברוך השם. טוב, ההמלצה היא לחזור על החומר, מי שיחזור, יחזור, מי שלא, לא, זה לא, אין פה הכרחים, אף אחד לא מכרחים אף אחד. טוב, אז בוא נחזור לחומר. אז מה אמרנו? זה היה צמצום, ולתוך הצמצום הקדוש ברוך הוא הכניס עצמות ומהות, הוא הכניס אור אינסוף, אבל לא אור אינסוף שהוא אור אינסוף, אם הוא היה מכניס אור אינסוף, אז הכל נהיה אור אינסוף, מה עשה? צמצום.
לתוך החלל, לתוך החלל במקום פנוי הזה, אז הוא הכניס קו, והקו הזה, מי מאיר על הקו הזה? כתר מלכות, שזה מלכות דאינסוף, שמאיר על הקו אחרי הצמצום, ואז נכנס פנימה, ועליו אחרי זה ייבנו כל העולמות וסדר ההשתלשלות. עדיין אין עולמות ועדיין אין סדר השתלשלות, יש רק את הקו שנכנס. כן. עכשיו, הרי מתלבש בחינת לבוש ועלם, הקו הוא כבר אפילו שהוא מהיר, אבל הוא לא מהיר כמו אין סוף, אז הוא מתלבש בחינת לבוש ועלם, אבל אין סוף, אין סוף שהוא מעלם. מה שאין כן אור אין סוף עצמו שלפני הצמצום, שמאיר הוא בא בבחינת גילוי בקו כנל. עוד הפעם, זה עלול לבלבל אתכם, אז בואו נסביר עוד פעם, תסתכלו. והיינו בחינת כתר מלכות, כי בחינת מלכות די אינסוף שמאיר על הקו אחר הצמצום, הרי מתלבש בבחינת לבוש ועלם. מי מתלבש בתוך הקו בעלם? מלכות די אינסוף או כתר מלכות, מתלבש בתוך הקו בעלם. הבנו? ברור שזה בעלם, כי אם הוא היה גלוי, אז הכל היה אינסוף. אם הוא היה גלוי, זה הכל היה אינסוף. הוא חייב להיות נעלם. אז יש פה כאילו שתי בחינות של צמצום. צמצום אחד, שזה החלל והמקום פנוי. והצמצום השני זה כבר בתוך הקו, שיש הערה בתוכו, אבל לא כמו שהיא הערה של אור אין סוף, אבל היא לא בעוצמה של אור אין סוף. אז כתר מלכות, בבחינת מלכות די אין סוף, מהיר בתוך הקו, אבל מתלבש בבחינת לבוש ואלם. אז זה כאילו עוד צמצום בתוך הערה, אבל זה רק הערה. הבנו את הדבר הזה או לא? זה לא הערה של אין סוף, אם זה הערה של סוף, הכל היה אין סוף. אז הנה זה מה שהוא אומר, מה שאין כן, זאת אומרת האין סוף שלפני הקו הוא אין סוף, והאין סוף שבתוך הקו הוא בבחינת לבוש ואלם, זאת אומרת עוד צמצום, אבל צמצום בתוך האור של הקו. זה גם דבר מאוד מאוד יסודי. שצריכים להבין אותו. כן, כמו הצינור, נכון. נכון. מה שאין כן, אור אין סוף עצמו, אופה, מה קרה פה? הנה אנחנו פה. מה שאין כן, אור אין סוף עצמו שלפני הצמצום שמאיר הוא בא בחינת גילוי בקו כנל, ומשם נמשך האור על בחינת האתרה וכתר שעל גבי ראש דעה, כשהוא בראשית הקו כולה. אז עכשיו מתחיל להיות אק, אדם קדמן. כן, למעשה כן, שזה למעשה עוד צמצום, כן. עכשיו לאן מגיעים? לאיזה עולם? לעולם
שנקרא אדם קדמון, ומה הדבר הכי גבוה, איזה ספירה הכי גבוהה באדם קדמון? כתר, כל הכבוד. אז מי הקו, מעצמות אור אין סוף, שמאיר בתוך הקו, מגיע עד הכתר של אדם קדמון. וזה נמשך האור על בחינת האתרה וכתר, זה למעשה אותו מילה, בחינת האתרה וכתר. ועל בחינת האתרה וכתר שעל גבי ראש דעה, כשהוא בחינת ראשית הקו. אז מה זה ראשית הקו? אדם קדמון. ועל מי, איזה אור מהיר שמה? אור של, אור של, אור של אור אין סוף, והוא נוגע במקום הכי גבוה באדם קדמון, שהוא הכתר. אז אור אין סוף מהיר בכתר של אדם קדמון, שהוא ראשית הקו. אז מה ראשית הקו? אדם קדמון. כתר של אדם קדמון. עוד הפעם, מי זה ראשית הקו? כתר של אדם קדמון. מי מהיר עליו? אור אין סוף. היום שמתם הרבה שמן בגלגלי שיניים שבמוח. שמן זה חוכמה, כן? מה אמרנו? אמרנו שהיה עצמות, אחרי זה אור אין סוף, אחרי זה צמצום חלל, תוך החלל נכנס קו מאור אין סוף. עכשיו, על הקו מלביש אדם קדמון. ועל האדם קדמון מלביש הצילות, ועל הצילות מלביש בריאה, ועל הבריאה מלביש הצירה, ועל הצירה מלביש עשייה. אז איפה מלביש את האדם קדמון על הקו? מראשיתו. זאת אומרת, הוא כמו הנשמה לגוף של אדם קדמון. הקו הוא כמו הנשמה לגוף של אדם קדמון. אבל איפה מתחיל... איפה מתחיל האדם קדמון בראשית הקו? על ידי מי? על ידי כתר של אדם קדמון. סוף הקו הוא בעשייה. זה יורד עד סוף העשייה. הקו הוא הנשמה של כל העולמות, זה כמו נשמה וגוף. נכון? הקו ימשיך לאורך כל ה... בסדר, נגיע, נסביר, נסביר לאט לאט. במילים של שכל שלנו, במילים פשוטות, ונקרא לזה הנמשל, אדם קדמון זה עולם השכר. אדם קדמון זה עולם השכר. תנו לי רגע למצוא שנייה משהו, אני, מה שרציתי קודם, לא יודע למה אני לא מוצא את זה שנייה.
זה אותו דבר. טוב, תראו, מה זה אדם קדמון, זה הסבר ארוך מאוד מאוד. נלמד את זה בלי נדר. כן, אבל צריך דבר אחד להבין, שלמדנו את זה פה, אני אשאל אתכם בדרך של תפעילו את גלגלי השיניים, תעשו שרירים במוח. אדם קדמון זה לפני הצמצום או אחרי הצמצום? אחרי. ואדם קדמון זה המחשבה הקדומה. אדם קדמון זה אחרי הצמצום. אדם קדמון זה אחרי הצמצום. אבל אדם קדמון מתחיל בראשית הקו, אחרי שיש כבר צמצום. נכון. זה אדם דבריאה דקללות, נכון מאוד. עכשיו, אני חושב שנעצור פה, כי באמת קיבלתם תרכיז בשיעור הזה, אז להקל את זה, ופה זה עכשיו הוא מסביר לכיוון אחר לגמרי. טוב, אז בסדר גמור. אז בואו נשים משהו לבריאות. לא, מה פתאום זה? אבל אני לא רוצה להמיס, זה לא... מספיק, שמנו תרכיז, עכשיו תוסיפו סודה ותשתו את זה, עד שתעכלו את זה. ברוך השם. טוב, בואו נשים איזה ניגון שמחה על זה שאנחנו זכינו ללמוד אדמו"ר האמצעי. כל הסוגיה של ליקויים, זה דברים שאני נתקל בהם ביום יום, בפרויקטים ש... אין לנו זמן, כרטיס לא מוכן, ההתרגשות בליבי רק עוברת. הזמן מהר רץ, אני נרץ, לקחת דברים קצת אחרת. המון אנשים, תיקון הם רוצים, מבטיח רבי רחמן. כולם בשמחה, זה ראש השנה, הם רק רוצים לרקוד. אין מה לעשות, תלם, הם רק רוצים לרקוד. איפה לא תיקח אותם, הם רק רוצים לרקוד. מסתה הלאומה, ועד לבושקילה. כולם בחברה, המון אמונה, הם רק רוצים לרקוד. ושם מדהימה לא עוצרת נוסר לצדיק, קוטי זה מדהים נשמה בגופיות בוערת כולם בציון, קוראים את התיקון חזק קוטי רמד הכל גובר, אך יש לו בלב מיד מיישום לקרוא אין מה לעשות איתם הם רק רוצים לראות איפה לא תיקח אותם הם רק רוצים לראות מסתר לאותה ולאב דבר שירה כולם בגבה, המון אמונה הם רק רוצים לראות השנה, עיקר ישוב הדעת הוא על ידי שמחה אז בוא תרקוד אחי
עכשיו. כל אחד ואחד מאיתנו יזכה לקבל פני משיח צדקנו בחסד וברחמים, למטה מעשרת טפחים, בפועל ממש, והקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבנו לטובה ולברכה, בטוב הנראה והנגלה, ונזכה לעבוד את השם יתברך, שנהפוך את אמן לאמן שאחרי התיקון, שויגבע ליבו בדרכי השם, שמלך גאות לבש. וכל אחד ואחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא יגיד עליו, נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני. ובגשמיות, הקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד ואחד מעמו ישראל ולנו, בני חי ומזונה ובכולם רוויחה. ריחות ימים ושנים טובות, תוך בריאות איתנה נחת חסידים מכל הילדים, ומי שאין לו ילדים, ייתן לו ילדים, וייתן לו נחת חסידים מהם, ומי שלא נעשה, הקדוש ברוך הוא חתן אותו, עם בן או בת זוגו האמיתי. וכולנו נעלה מעלה, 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 בעבודת השם, ונזכה להפיץ את המעיינות חוצה, עד אשר מתי כתימר, לכשיפוצו מעיינותיך החוצה, תכף ומיד, ממש עכשיו. אשריכם, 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 ישראל. אביתר, לילה טוב, כל הברכות, כל הישועות. אמן. פרצת ימה וקדמה, צפונה ונגבה.